שלום לכם, שיעור נוסף בקריאה בכף היד. נושא השיעור יהיה יסוד המים ואיך הוא מתבטא בכף ידינו. כף יד מיסוד המים היא כף יד ארוכה עם אצבעות ארוכות. יסוד המים בעצם מייצג לנו את הרגשות. אנשים כאלה יהיו אנשים חברותיים, אנשים כאלה יהיו בעלי דמיון מפותח, אנשים כאלה יהיו בעלי סיבולת גבוהה. גם תראו את מים בטבע. המים בעצם צריכים, מחפשים את הקרבה של מים אחרים. המים בנהרות זורמים תמיד לכיוון הים. העגלים, לגבי סיבולת, הם נשברים על החוף במשך אלפי שנים ולא יפסיקו. אז זה עוד טבעו של המים. ביסוד המים יש בו את כל האלמנטים. יש בו גם את יסוד האדמה, גם את יסוד הרוח וגם את יסוד האש. ברגע שאנחנו מדברים על כף יד של יסוד המים, אנחנו בעצם אומרים שכל היסודות האחרים בעצם עוברים דרך העיניים של יסוד המים, שהוא בעצם דרך הרגשות. יסוד האדמה שהוא בכף יד שהיא יסוד המים. יסוד האדמה זה לגבי האוכל, זה לגבי הבריאות, זה לגבי איך אנחנו, לגבי מסורת, איך אנחנו שומרים עליה. אז אדם שיהיה לו כף יד מסוג המים, האוכל שיוכל יהיה יותר אוכל צמחוני יותר מאשר בשרי. הבריאות לאותו אדם יסבול קצת מאלרגיות, יהיה לו בעיות טיפה באור. האנשים כאלה, היחס לחברה, ליחס המסורת, הוא מאוד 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 חשוב להם. הכל עניין של רגשות, גם ביסוד האדמה. לגבי עניין של כסף, אנשים כאלה הם יאהבו יופי, אנשים שמסוד המים הם יאהבו יופי, ויהיה חשוב להם לראות בצורה יפה, אז לכן הכסף, בגלל זה יהיה די חשוב להם. לגבי יסוד האש בכף יד שמסוג המים, יסוד האש זה לגבי העבודה שהם נמצאים בה. מאוד חשוב שהם יעבדו בעבודה היא תוכל בעצם להכיל אותם. הרי מים צריכים כלי כדי להכיל אותם. אם המים לא נמצאים בכלי, הם פשוט יברחו לכל מקום. העבודה שתתאים להם היא עבודה יותר בתחום אומנותי, משהו שירים אותם טיפה בתחום, יש להם יכולת מאוד מדהימה של דמיון, משהו שירים אותם למעלה. אם לא, המים, טבעו של המים שיורד למטה, אנשים כאלה, אם יעבדו בעבודה שהיא לא מתאימה להם, הם בעצם ירגישו כלואים וירגישו די בדיכאון. ביסוד המים, הם יהיו אנשים שהם מאוד רגשיים, אנשים שייתנו הכל לחברים שלהם. אבל זה יכול גם לצובבו לצד השני, אנשים שהם מאוד רגשיים, אז הרבה פעמים הם גם יוכלו לקנות אחד בשני, אנשים כאלה יוכלו טיפה להיות, טיפה המצב רוח שלהם יכול להיות טיפה הפכפך, בגלל שזה טבעו של מצב רוח. יסוד הרוח בכף יד שמסוג המים, יסוד הרוח זה איך שאנחנו מתקשרים עם אחד, עם הסביבה, ואיך אנחנו מתקשרים עם העולם. ואותם אנשים שיש להם כף יד מסוג מים, הם מתקשרים עם העולם דרך הרגשות יותר מאשר כל דבר אחר. בואו נראה לכם טיפה, זה משהו שרשמתי בעבר, יסוד המים, בפני כף היד, כף תורה וצוות תורות, קש, יש לו יסוד המים, קו הלב כמובן, שזה עניין של הרגשות, קו משני, יסוד המים, חגורת ונוס, אצבע שקשורה ליסוד המים, היא אצבע אמורה, אצבע אמורה, כמו שהסברנו בשיעורים קודמים, אצבע שמראה לנו איך אנחנו מרגישים עם עצמנו,
איך הביטחון העצמי שלנו, הכל עניין של הרגשות. לכן אצבע מורה היא אצבע של מים, היא אצבע של מים. רציתי להראות לכם תמונה נוספת, זאת אנג'לינה ג'ולי. יש אומנם יש לי טיפה אצבעות צרות, אבל חף היד שלה היא די ארוכה, ויש בה את גם מיסוד המים, יש בה המון המון, היא מחפשת חברה, היא מאוד חשוב לה לעזור לסביבה שהיא נמצאת בה. אוקיי, אני מקווה מאוד שנהייתם מהשיעור היום על סוג היד. מקווה מאוד שנהניתם, תעשו סאבסקרייב. אני אשמח לעשות שיעורים נוספים על חף יד שמסוג האש ורוח, ואיך היסודות האחרים שנמצאים בה מתקשרים אחד עם השני. אני מקווה מאוד שהבנתם, ושמעו לי שם הודעה אם יש לכם משהו לומר. ביי ביי.